תודה. בואו לקנות כרטיסים לקונצרט, קונצרט שהטסות שלו הם קודש לטיפוח הרחוב שלנו, רחוב סומסום. בבקשה, גברת שקל, תודה. בבקשה. שלום, נתן. שלום. כמה עולה כרטיס? שקל אחד. שקל, בבקשה. בבקשה, קיפי, הנה כרטיס. זה מהחסכונות שלי מדמי חנוכה של האפיקומן. יופי, שתהנה. קיפי, שלום. שלום. מה שלומך? בבקשה. קח, קח. זהו, כנס. שניים, בבקשה. שניים, שני שקל, בבקשה. שלום. כרטיס, בבקשה. כרטיס? כן, הנה. בבקשה. תודה. בבקשה. אני קניתי כרטיס שלם, והיא שוב קראה לי חלק ממנו. בבקשה, תפתי, כן, בבקשה, בבקשה. כמה זה? שקל אחד. בבקשה. תן לי כרטיס טוב, בבקשה. בשבילך, מה זה טוב? כן. מקום טוב באמצע. יופי, תודה רבה. בבקשה. שלום, אדוני. כרטיס, בבקשה. רגע אחת, אני לא מבין, קיפי. רגע, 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 אחת, קיפי, רגע, אל תיתן לי כסף. רגע. מה? זאת הפעם השלישית שאתה קונה כרטיס. למי אתה קונה אותם? אני קונה אותם בשבילי. בשבילך? כן. אז למה לך שלושה כרטיסים? לך מספיק כרטיס אחד? כן. בטח שלי מספיק כרטיס אחד. אבל כל פעם שאני רוצה להיכנס לקונצרט, אז מיקי קורעת חלק מהכרטיס. ואני שילמתי עבור כרטיס שלם. אתה מבולבל לגמרי. לא, זה, תראה, זה בסדר, קיפי, בוא תראה. מיקי קוראת לך את החלק הזה של הכרטיס, אתה רואה? היא קוראת חלק מהכרטיס. עם החלק הזה, אתה פשוט נכנס לקונצרט, אתה מבין? זה החלק, זה הכרטיס השלם, זה שני החלקים. הבנת? כן. עכשיו, בוא הנה. קח כרטיס שלם. טוב. ותיכנס לקונצרט, ושתהנה. תודה רבה. רגע, תסלח לי. הרי אני ביקשתי ממך כרטיס טוב, נכון? תראה מה נתת לי, תראה. תן לי להסביר לך. מה? תראה, הכרטיס הוא טוב. נו, אז מה? פשוט מאוד, מיקי לוקחת חלק ממנו לביקורת. ועם החלק השני אתה נכנס לקונצרט. רגע, מה עם הביקורת? יחרתי, אז אני... סליחה. שלום. פה זה המקום שלי. הכל בסדר. הגעתי, אפשר להתחיל. מה זה? זה קונצרט? אני הולך לא, מפה, לא, לא, קיפי, שב, קיפי. שב, עכשיו הם רק מכוונים את הכלים שלהם. ועוד מעט תיכנס המנצחת, כן. ואז הם ינגנו ביחד. כן. הנה, אתה רואה? רגע, סליחה, אני מבקש רגע אחד שקט. אנחנו עוברים לחלק השני של הקונצרט. כל מי שהביא איתו כלי נגינה מוזמן להצטרף אל התזמורת ולנגן יחד איתה איזשהו קטע ביחד. אז
רגע, מה זה? מה זה ככה? הבאתם? בגיטרה זה נהדר. קיפי, אתה לא מצטרף אלינו? אני דווקא רוצה להצטרף, אבל אני לא יודע לנגן על שום כלי. הרבה כלי נגינה יש בעולם, ואפשר ללמוד לנגן על כולם, אך לכל אדם יש כלי אחד, איתו הוא יכול לנגן כמו כולם, כשהוא שר פא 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 פום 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 טווילי די טווילי דה דום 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 פא פא רועם זועם כמו תותח חצוצרה אז בתרועה תריע איתם ביחד בקולי אצח ואני שר פא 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 פרה פרה פא פום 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 טווידי לידי טווידי לידם דום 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 שרה פא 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 פום פום פום